החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. שלום לכם, צהריים טובים. אנחנו במשדר מיוחד לרגל חתימת הסכם השלום בין ישראל לאיחוד האמירויות וההסכם ההיסטורי עם בחריין שיחתם בעוד 4 שעות על מדשאות הבית הלבן. בשעות הקרובות נלווה את הרגעים ההיסטוריים עם כל הפרשנויות וכל הדיווחים גם מוושינגטון וגם כאן בירושלים. כן, אנחנו כאן בערוץ 20 חוגגים את היום הזה. ישראל מדינה שוחרת שלום, אבל לא מדינה שמוכנה להתאבד. הסכם השלום הזה לא כולל בחובו הבאת מחבלים ארצה עם כלי נשק, לא כולל ויתורים על האדמה. זהו הסכם שמשנה את חלוקת הכוחות במזרח התיכון ובעולם הערבי. פותחים איתנו את המשדר חבר הכנסת עוזי דיין, אלוף במילואים, שלום לך, צהריים שלום, טובים. שלום. יוסי פוקס, הפרשן המשפטי של ערוץ 20, הלל ביטון רוזן, שלום גם לך. חבר הכנסת עוזי דיין, איך אתה רואה את היום הזה? יופי, זה באמת מזרח תיכון חדש. לא כמו שהיה פעם מזרח תיכון חדש, שהפך להיות מזרח תיכון חדש, שמה חדש בו? חדש בו החלוקת כוחות. עברנו ממצב של יהודים וערבים, משני צידי המתרס, למצב של, אני אומר את זה בפירוש, טובים ורעים. הטובים זה מארצות הברית, אנחנו, המדינות המפרציות, אלה שחותמות על ההסכם, גם מצרים וירדן, וגם ערב סעודית שעוד לא חתמה, והרעים הם מי שרוצה פצצה שיעית גרעינית ומייצא טרור ומהפכה, כלומר איראן וכל גרורותיה, טורקיה במידה רבה. כלומר, מה שאנחנו רואים זה דבר שידענו, שבעצם הסכסוך הפלסטיני-ישראלי זה לא הסכסוך הכי מדמם במזרח התיכון. דווקא הסכסוך בין השיעים לסונים, זה היה הסכסוך המדמם עד עכשיו. עכשיו אנחנו רואים פירוק של הדבר הזה, וישראל פה מרוויחה לצורך העניין מהפירוק של מה שנקרא כן, העולם הערבי. כן, אבל לא, אבל א', אסור לנו להיכנס לאש הצולבת בין הסונים לשיעים. כלומר, אנחנו לא תופסים צד. לא בדבר הזה, לא בין הסונים לשיעים, ובכלל מלחמות דעת נמשכות הרבה זמן. ודבר שני, זה לא שנפטרנו לגמרי מהסוגיה הפלסטינית, אבל ברור הרבה יותר מה שהיה ידוע לפני כן, אבל עכשיו על השולחן, שזאת לא הסוגיה שהכי מטרידה את המדינות במזרח התיכון, את רוב המדינות במזרח התיכון. אמר לי לפני כמה זמן איזה פלסטיני אחד, נהיינו היהודים של הערבים. נכון, הפלסטינים משלמים תשלום כבד על סרבנות רבת שנים, שבה הם הפכו את מה שקראו פעם תהליך השלום לתהליך עליו השלום. כן, בוא נזכר, בשבת, בראש השנה בעצם, זה 20 שנים לאינטיפאדה השנייה, אינטיפאדה שבה אחרי הסכמי אוסלו, אנחנו היינו 1,000 פעמים במקום שבו רצינו לעשות שלום, הושטנו את ידינו לשלום, והיד שהושתה לנו הייתה יד עם סכינים. ו-20 שנה אחר כך, באמת יש פה משהו אחר לגמרי, משוואה אחרת לגמרי. נכון, אבל עדיין יש טרור, ועדיין יש לנו חזיתות שונות, אבל עכשיו אנחנו במצב הרבה הרבה יותר טוב, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינה, חוץ מהנושא החברתי בישראל, הכל יותר טוב, ונשאר עדיין, הקורונה התגבר עליה, ונשאר להתגבר עליה חסים בינינו, ונשאר עדיין להכיל את הריבונות הישראלית. אנחנו כמובן נרחיב על הסוגיה המאוד מאוד חשובה, אני רוצה לעבור לוושינגטון, ליטל שמש ובועז גולן נמצאים שם, שלום, איפה אנחנו תופסים אתכם? כן, שלום, בוקר טוב כאן מוושינגטון, שרה. אנחנו ממש בעוד זמן קצר צריכים לעזוב את המלון לעבר החדר הסגלגל. בדיוק חזרנו מבדיקת קורונה בבית הלבן, בדיקת קורונה נוספת כדי לאפשר לנו למעשה להיכנס לאותו פוטו-אופ לפני הטקס, לפני הטקס במדשאות, יערך איזשהו צילום משותף של המשלחות, המשלחת הבחריינית, המשלחת מאיחוד האמירויות, והמשלחת הישראלית. כן, אין ספק ליטל, אנחנו מדברים כאן על יום מרגש במיוחד. היסטוריה, שתי חתימות, שתי מדינות ערביות שעושות הסכם שלום איתנו ישראלים. שוחחנו גם עם כתבים ערבים שמלווים את האירוע הזה. התרגשות רבה מאוד באיחוד האמירויות, בבחריין וכמובן אצלנו כאן בישראל. אז אנחנו כאן ליטל ממש עם זמן לחוץ, לעבור בדיקות, בידוקים, כן. כל מה שהאמריקאים מקפידים עליו יותר מכולם, ומכאן אנחנו נלך לבית הלבן שנמצא סמוך אלינו.
תודה רבה לכם, בועז וליטל. אתם רוצים להגיד מה פחות או יותר צפוי להיות בשעות הקרובות? יש לכם בערך 4 שעות עד אז. כן, אז בשעה 7 בערב שעון ישראל יחל למעשה הטקס במדשאה. עד אז יערך, כמו שאמרתי, צילום משותף בחדר הסגלגל של המשלחות בשיתוף נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ. לפני כן צפוי ראש הממשלה בנימין נתניהו להיפגש עם נשיא ארצות הברית טראמפ וגם עם שרי החוץ של בחריין ושל איחוד האמירויות. אנחנו כאמור צריכים עוד לעבור שורת בדיקות ארוכה בכניסה לבית הלבן כדי להתמקם שם, אבל אנחנו נמשיך לעדכן אתכם בכל העת. אז אנחנו מחכים לעדכון שלכם מיד כשאתם עוברים את כל בדיקות הקורונה והבדיקות הביטחוניות. תודה רבה לכם בינתיים. תודה. חבר הכנסת עוזי דיין, אני חוזרת אליך. דיברת על הריבונות בסוף דבריך. באמת השאלה, האם מדינת ישראל ויתרה על החלת הריבונות יחד עם ההסכם הזה? הוא מושעה, היא לא ויתרה עליו, ודרך אגב, שני דברים טובים שאנחנו מחזיקים. אחד זה תוכנית טראמפ, שלא כולם התלהבו ממנה, אבל פה מובנה באופן כללי הריבונות שלנו והשליטה הביטחונית הכוללת שלנו. ודרישות מהפלסטינים שלדעתי אין סיכוי שהם יעמדו בהם, ואם הם יעמדו בהם הם לא יהיו הרשות הפלסטינית. אבל זה לא התעדה לגמרי. מצד אחד, הפלסטינים רוצים שכים להגיד. אפילו היום, אני מעריך שאפילו בוושינגטון יזכירו את זה. זאת אומרת, מישהו יגיד את זה, שזה חשוב וזה שאנחנו חותמים הסכם, זה לא אומר שוויתרנו על הצורך, ואפילו יגידו שיותר קל יהיה לפלסטינים לבוא עכשיו למסע ומתן עם כאין גיבוי ערבי. אבל הפלסטינים יודעים שהם מפסידים במשחק הזה. מה שחשוב מבחינתנו זה שני דברים. אחד, לזכור שאנחנו בינתיים לא מוותרים על כלום. לא זז אף מוצב, אף מיישוב ישראלי לא בסכנה. אנחנו צריכים לדאוג שבשטחי C, מה שקוראים, לא יקבעו לנו עובדות. ודבר שני, לא לוותר. נשווה לתוכנית החלוקה, הייתה תוכנית איומה. כן. כולם אמרו לבן גוריון, איך אתם מקבלים תוכנית כזאת? אמר, הציעו לנו, רצינו מקסימום, הציעו לנו מינימום. זה שהסכמנו למינימום לא אומר שוויתרנו על המקסימום. גם אנחנו צריך במהרה, כן. אחרי הבחירות בארצות הברית לדעתי, בשלב מסוים, לקבוע את העובדות בשטח. אז אני עוד אחזור אליך כסגן הרמטכ"ל לשעבר על המשמעויות של ה-F-35, שמרבים לדבר עליו, אבל לפני כן המשמעויות הפוליטיות, הלל ביטון אורזן, אנחנו כמובן רואים את הניסיון של הצד השמאלי של המפה, אותו צד שמתגאה בעצמו כשוחר שלום, לגמד, ואני לא אגיד את המילה חמוצים, אבל להפוך את הדבר הזה לבאמת, הם לא באמת מדינה, זה לא באמת היה מלחמה, כל מיני כאלה דברים. בוא תגיד לי איך אתה רואה את התגובות, וגם מה זה יעשה למערכת הפוליטית. כן, אז ראשית חשוב להגיד שזה לא רק נחלתם של הצד השמאלי של המפה, היום חשוב לזכור שגם בצד הימני של המפה, יש אנשים שנמצאים באופוזיציה, אם זה ישראל ביתנו ואם זה מפלגת ימינה. ישראל ביתנו הם בצד הימני? ישראל ביתנו, מבחינת האידיאולוגיה האישית של חברי הכנסת, מבחינה ביטחונית וכלכלית, הם באג'נדת ימין, לצערנו הם מבחינת שיקולים פוליטיים, חברו לגוש השמאל. זאת אגב גם שאלה שאפשר לשאול אותה על מפלגת ימין, שמסרבת להיכנס לממשלה, שהיא לטענתם לממשלת ימין, אבל אנחנו נתעסק עכשיו בהסכם. מבחינת התגובות, התגובות הן צוננות. האנשים היחידים שכרגע מפרגנים להסכם זה מפלגת הליכוד, משום שההסכם נתפס כמאוד משהו שנתניהו הביא אותו, ביחד עם שאר שרים כמו שטייניץ לדוגמה, שעבדו מאוד קשה כדי להביא אותו. יחד עם זאת, יש אנשים הוגנים, כמו בני גנץ, שאמר שמדובר בהסכם חשוב, כמו נפתלי בנט ומספר חברי... אני שמעתי רעיון של בני גנץ היום אצל בוויינט, והוא אמר במשפט, שזה הסכם חשוב, ואז ברבע שעה, למה זה לא בסדר שאין שלום בתוך הארץ וכו' וכו'. אז זה יפה שהוא אמר את זה, רק נדמה שבאמת כל כך מהר קל להם לעבור לנושאים אחרים ולא
לשהות ברגע הזה שהיה אמור לשמח את כולם. ללא ספק, זה לא יום חג עבור כל הקשת הפוליטית, לכן אני חושב שכן חשוב ברמה האישית שעם ישראל כן ידע להפריד רגע בין מחלוקות, בין ימין לשמאל, בין אופוזיציה לקואליציה, ובאמת יבין שיש פה משהו שהוא גדול, עליו המומחים יפרטו בהמשך. בסופו של דבר, כל התקרבות בינלאומית, מי שרוצה להגדיר אותה כנורמליזציה וקשה לו עם המילה השלום, שזה קצת משונה לדעתי, אז שידע שנים תקפו אותנו על ההסכם עם מצרים וירדן ואמרו, תראו, עשיתם הסכם, אבל אין נורמליזציה. אז מה עוזר לנו שלום אם הוא שלום קר בלי נורמליזציה? עכשיו סוף סוף מדברים על השולחן על נורמליזציה, אז אומרים כן, אבל איך קוראים לזה? גם לשאול שאלה, אם פעם מחנה השלום היה מחנה השמאל, היום צריך לקרוא לו מחנה הנורמליזציה, אבל מחנה הימין לקרוא מחנה השלום. זאת גם שאלה בפני עצמה, אבל בסופו של דבר אין עוררין שקורה היום דבר מאוד מאוד חיובי למדינת ישראל, והדבר הטוב יותר שאנחנו יכולים לקחת, שכנראה זו רק הסנונית הראשונה, שיתכן מאוד שבחריין והאמירויות הם רק השתי מדינות הראשונות, שבעזרת השם בהמשך יצטרפו ליחסים בעזרת טובים. בעזרת השם אינשאללה. מה אתה יכול להגיד לנו על המדינות הבאות? אני חושב שסודן, תבוא מהר מאוד. לגבי המגרב, צריך לראות כמו מרוקו, תוניס, זה תלוי גם בדברים פנימיים. סעודיה תחכה, כמו שאני מכיר את הסעודים, אבל לא חשוב, זה התחלה של דרך. בעצם זה אפילו לא הרגל הראשונה, זה כבר פתיחה של הדלת. ועכשיו יהיה הרבה יותר קל לעשות גם בריתות ודברים שהם מתחת לשולחן, וזה ייכנס, כי אנחנו באים עם תרמיל מלא למפגש הזה. זה לא שאנחנו רק קיבלנו שלום תמורת שלום. יש לנו מה לתת פה מבחינת טכנולוגיה, חדשנות, חקלאות, מדבור, מים, בריאות. את יודעת שכל הבדואים בנגב, הם כולם גנטית, תורשתית, הם באו מחצי האי ערב. ולכן כל הדברים, כמו למשל התגברות על מוחלות תורשתיות, ומחקרים רפואיים. גדולים שנעשים, הם נכונים עכשיו במדינות רבות. אז אני רוצה תכף לעבור לעניינים המשפטיים, אבל ממש במשפט. הנושא של ה-F-35, האם זה באמת שובר שוויון, איום אסטרטגי על מדינת ישראל, דבר שאיזשהו קורבן ביטחוני שאנחנו נתנו בשביל ההסכם הזה? קודם כל אנחנו מעדיפים שלא יקבלו F-35, אנחנו רוצים לשמור תמיד פער איכותי מאוד מאוד גדול, ודרך אגב יש את זה גם בחוק. עדיין זה צריך לעבור את הקונגרס, זה גם דבר שאנחנו נשתדל שזה לא יקרה. בסוף גם יש דבר שלא כולם ככה נכנסים אליו, אבל איך הוא בדיוק מאופיין, איזה מין F-35 זה. בסופו של דבר, עדיף שלו, אם היו שואלים אותי אם עדיף המצב הזה תמורת F-35, שלא מגיע במחלים פנימיים לחצי הדרך, בין אבו דאבי לירושלים, אבל F-35 עם מים בטנקים במקום דלק, הולך? משהו כזה? לא, לא. F-35 הוא מטוס מצוין, עדיף שהוא לא היה להם. מי שצריך לפחד ואומר את זה ומביע זעם, זה האיראנים. אני חייב להגיד משהו במשפט. זה האיראנים כי? הם באמת, זה הולך להיות חזית חמה. כי הם מקבלים את זה כחלק, ואמרתי קודם, מי נמצא בשני הצדדים? פה מהמפרציות הן כולם חוששות מהתגרענות של איראן ומהטרור ומהמהפכה של הייצור. כלומר, כל הנשק הזה מופנה כלפי איראן מבחינתם. הנשק הזה הוא משמש מבחינתם כוח, מי שלא אוהב את זה ומפחד ממנו זה האיראנים, ובצדק. אני רק רוצה להגיד במשפט, ביטחון זה לא התחום שלי, אבל עכשיו באמת אתה מדבר פה על ה-F-35 ואני באולפן ואני חייב להגיד את זה. בשנת 94, בחתימת ההסכם שלום עם ירדן, מדינה שיש לנו את הגבול, הם קיבלו צי מטוסי F-16 מארצות הברית במסגרת אותו הסכם שלום. אז זה לא הפריע לאף אחד. וסעודיה קיבלה F-15. אבל מדינה שנמצאת אלפי קילומטרים, מדינת ישראל, מדינה שאין לה אפילו רבע מהצבא שיש לירדן, מפריע להם שיהיה מטוס שעל פי פרסומים זרים, ישראל די שולטת בטכנולוגיה שנמצאת בתוכו. אוקיי, עורך הדין יוסי פוקס, מה ההשלכות המשפטיות של ההסכם הזה? איפה זה מעמיד למשל את סוגיית השטחים הכבושים לא כבושים? מה זה אומר על מדינת ישראל כמדינה שמפרה חוק בינלאומי וכולי? אז בוא נתחיל במקורתנו נאמר, האמת והשלום אהבו. ובייחוד הסכם שנחתם גם עם ארצות הברית, שמדינה שמאמינה בדברים האלה, וגם הסעודים, וכל הבחריינים והאמירויות, כולם מאמינים בסופו של דבר באלוקים.
שלום, למה אמרתי את זה? שלום יכול להתבסס רק על אמת ולא על שקר. מה שקורה כאן היום הוא היפוך היוזמה הסעודית המקורית. היוזמה הסעודית, שבעצם תמכו בה השמאל וגם כל העולם הערבי, אמר דבר כזה, התנאי לשלום עם העולם הערבי זו נסיגה מוחלטת של מדינת ישראל משטחי יהודה ושומרון. כשהבסיס הוא שקר, כביכול מדינת ישראל היא כובשת בשטחים הללו. כשהאמת ההיסטורית והמשפטית היא הפוכה, כי בזירה הבינלאומית, כבר בחבר הלאומים, פה אחד, 50 המדינות שהיו חברות בה, אישרו שכל השטח המערבי של ארץ ישראל, כולל יהודה ושומרון, הוא חלק מהבית העתידי שלנו, ולימים שהוקמה המדינה, זו הייתה הכוונה, אגב, בהקשר למה שאוזי דיין אמר. על בן גוריון. כן, לא רק שבן גוריון עשה צעד נוסף, יועציו אמרו לו, אבל בכל זאת, בוא נתחום את ההצהרה על הקמת המדינה בגבולות שהסכימו. ובן גוריון אמר, המקום האחרון שהטרקטור יהיה, יעבור, זה יהיה השם שלו. במגילת העצמאות, שלוש מילים לא מופיעות. אלוהים, נאמר צור ישראל וגואלו, אין את המילה דמוקרטיה, בניגוד למה שכבר אומרים, ואין את המילה ירושלים. ואין אף גבול, כי ירושלים אז הייתה אמורה להיות מבונעמת. עכשיו, אני רק אשלים, לכן מה קורה כאן? הרי אתם יודעים, המשפט הבינלאומי הוא לא קודקס חוקים שפותחים את זה כמו חוק העונשין וקורה. הכל מורכב מהסכמים, אמנות והחלטות בינלאומיות. מה שקורה כאן... ובסוף גם החזק מנצח. ודאי, אבל מה שרציתי לחדד, ובעיניי אנחנו מתקדמים להכרה של העולם הערבי בזכות שלנו ביהודה ושומרון. ההישג בעקיפין... עד כדי כך? זה לא מדוע. לא, אני אומר מדוע. כי כפי שאמרתי, הרי כל ההישג של מדינת ישראל מול העולם הערבי, מתחילת הדרך, היה מול העולם כולו. גם הקמת המדינה, זה היה מול מוסדות העולם הערבי. זה המשיך גם מלחמותינו. היו מול כל מדינות ערב. זאת אומרת, הפלסטינים יצרו נרטיב, כאילו פלסטינים, פלישתים וכולי, כאילו ניסו לקרוא את הילידים. כן, אבל אנחנו כולם יודעים שבסוף זו אומה ערבית אחת שנמצאת בסכסוך איתנו בגלל הטריטוריה, שטחה של ארץ ישראל. פה מה קורה? ברגע שביטלו את הנוסחה הזאת, שהתנאי סף לשלום איתנו, זה נסיגה מיהודה ושומרון, ומכירים לא רק בקיומנו, אלא חותמים איתנו על הסכם, והם מתווכחים רק מתי יהיה ריבונות, מתי יהיה... אבל זה, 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 בעקיפין, זה צעד נוסף להכרה בזכות שלנו, יהודה ושומרון. אני רוצה להוסיף מילה מניסיון, כי הייתי ראש המשלחת הביטחונית, במשא ומתן עם ירדן, עם הסורים, עם הפלסטינים, וגם עם אחרים. בהסכם בינלאומי, לא חותמים ומסבירים על דברים אחרים. זה בין שתי מדינות. מקסימום אומרים, אף אחד מהצדים לא יחתום ברית עם מדינה שמסכנת את הצד השני. אבל לא מתחילים לקבוע כל מיני קביעות למדינות אחרות. כן. ובמקרה הזה גם הכל נעשה תחת המטריה של התוכנית האמריקאית, והתוכנית האמריקאית ברורה בעניין הזה. כלומר, לא הכל אנחנו אוהבים, אבל הם משאירים פתח לפלסטינים להיכנס למסע ומתן, אבל אף פעם לא ייכנסו בהסכם כזה ויגידו מה מותר לכם לבנות ואסור לכם לבנות. לא עניינו בכלל, זה עניין של צד שלישי. כן. אגב, עוד דבר אחד בעניין הזה. מצטרף אלינו עכשיו עורך הדין אלן בייקר, שגריר בדימוס וחבר מבטחי ישראל ופורום המזרח התיכון. ישראל, שלום לך. שומע אותנו? עורך הדין בייקר? כן, אתה שומע אותנו? כן. כן, יופי, אנחנו בדיוק כן, דיברנו בכל. על המסע ומתן עם ירדן, שגם, שבו אתה גם היית מעורב. אז קודם, אם תוכל לספר לנו על התהליך, מה צריך לקרות מאחורי הקלעים כדי שבסופו של דבר יצאו עם הסכם כזה? טוב, מדי המסע ומתן, כל צד מציג את העמדות שלו, ויש literally מסע ומתן. פה יש ויתור, שם יש ויתור, עד שמגיעים לנוסח מוסכם, ואז חותמים בראשי תיבות, מביאים בדרך כלל לאישור ראש הממשלה, או מניחים את זה בפני הכנסת, ואז הסכם נכנס לתוקף. עד כמה זה נראה כמו שאני מדמיינת איזה בזאר טורקי שכל אחד ככה מנסה להשיג עוד הישגים, או שזה משהו הרבה יותר דיפלומטי? לא, ככה זה מסע ומתן. אני השתתפתי במסע ומתן על טאבה, לדוגמה. כן. וממש, אני עמדתי בצד אחד
של טאבה, והמצרי עמד בצד השני, ולאט לאט התקרבנו עד שהיה מרחק של מטר בינינו, וככה הסכמנו. אז אותו דבר במסע מתן, אתה מתחיל בשיא העמדות שלך, ולאט לאט שני הצדדים מחרסנים בעמדות שלהם עד שמגיעים לקרקע מוסכמת. מה אתה חושב על ההסכם היום, ואולי גם בהשוואה להסכמים עם ירדן? טוב, לו הייתי שותף למסע המתן ולהסכם עצמו, הייתי יכול להגיד לך, אבל לא ראיתי את ההסכם, לא הייתי שותף לזה. אני כמוך, אולי לא כמוך, שומע מה שאני שומע בתקשורת, זה הכל. אז כך שאני לא יודע שום פרטים על ההסכם. אבל מתוך מה שהתפרסם... מתוך מה שהתפרסם, נראה לי שזה דבר היסטורי, דבר חשוב מאוד, וצריך לשים הצידה ציניות וכל מיני ציפיות שליליות, ולהסתכל על הכוס החצי המלאה. צעד ענק, זה צעד היסטורי, זה התפתחות רצינית, יש בזה אופק טכנולוגי, ביטחוני, מדעי, מדיני, כלכלי, מכל הבחינות, זה דבר מאוד חיובי, ואני חושב שאנחנו צריכים באמת לברך על זה. כתוב לך מתחת, עכשיו כשאנחנו רואים אותך, עידן חדש במזרח התיכון. אתה חושב שאכן כך, עידן חדש במזרח התיכון? בהחלט, אני באמת חושב כך. תסביר למה. בגלל שעד עכשיו הכל היה מוגבל וצמוד, כל אפשרות של התקדמות בתהליך שלום היה כפוף להסכמת הפלסטינים ולכל מיני דרישות פלסטינים כדי להיכנס למסע המתן ותוך כדי מסע המתן. ואומנם עוזי היה ראש המשלחת הביטחונית, אבל אני הייתי גם היועץ המשפטי שלו, וגם היועץ המשפטי של כל המשלחת בכל התחומים. והם כל הזמן באו בכל מיני דרישות. בסוף הגענו להסכמי ביניים, להסכמי אוסלו, אבל מאז ועד היום הם הכל כפוף למעשה לרצונות שלהם. כן. עכשיו, היום, פתאום, הם כנראה מוזזים הצידה, והם לא הדבר הכי חשוב להתקדמות השלום באזורנו. וזה הישג אדיר, זה דבר נורא חשוב. וזה מסביר גם למה סאיב עריקאת ואבו מאזן הם בהיסטריה מוחלטת, הם מאיימים על, על, על כל העולם, הם לא יודעים מה לעשות. מי שעוקב אחרי סאיב עריקאת בטוויטר, ויש לי ויכוחים יומיומיים איתו, רואים שהוא לגמרי היסטרי, והם לא יודעים מה לעשות, והם צריכים עכשיו לשנות את כל הנרטיב שלהם כדי להתיישר עם המצב החדש. אני חושב שזה בהחלט עידן חדש. עוזי דיין, רצית להגיד לאלן כן, משהו? כן, דבר מאוד חשוב שאלן מכיר אותו היטב. שלחנו למסע ומתן עם ירדן, אמן, מוסד, כל הגורמים המודיעינים אמרו, הירדנים בחיים לא יחתמו על הסכם שלום בלי אישור של הסורים. אחרי שבוע חזרתי משם, מיקבה, אמרתי להם, הירדנים תוך כמה שבועות יחתמו על הסכם שלום. בלי הסורים, עם הסורים, הסורים לא יסכימו, זה לא זה. שאלו אותי למה, אמרתי כי באמת יצחק רבין עליו השלום וקינג חוסיין עליי רחמו, החליטו שיהיה הסכם. וזה הסכם הרבה יותר מסובך. זה גבול משותף, וזה שאלות של כוחות ופירוזים. כן, ההסכם עם האמירויות וכולי, אין בו סיבוכים כאלה גדולים. אין לא סוגיות של מים, לא של קרקע, לא של פליטים. ולכן הרצון, בדיוק, הרצון, הכוונה של האמריקאים, של הישראלים ושל האמירויות, עושה הסכם. הפרטים, מאוד קל לסכם אותם, ונניח יריבו על איזושהי מילה, אז ימצאו שתי מילים שמכסות את זה. כן. זאת לא הנקודה. לכן, גם המדינות אחרות שיבואו עכשיו, יהיה להם... כן, בבקשה, אלן. כן. בשביל זה יש משפטנים, כדי למצוא את הנוסחות. אבל... הוא אומר, לא, הוא אומר, בשביל זה יש משפטנים שלא יסכמו מהר מדי. שירצו בטליות בטלים. במסע המתן עם הלבנונים... כן. במסע המתן עם הלבנונים...
בהקשר למה שרוזי אמר, במסע מתן עם הלבנונים, הגענו למעשה להסכם שלום, כל דבר. רק עשינו copy-paste של החוזה שלום עם מצרים, וזה היה מוכן, ואפילו חתמנו בראשי דיבות. זה נכון, אבל לבנון היא לא מדינה. אבל הסורים מנו מהפרלמנט אתה הלבנוני. אתה עושה עם הלבנונים, אבל אין מדינה שתחתום על זה. לבנון היא לא מדינה, היא איזשהו מקבץ כזה של כוחות, שהיום החיזבאללה שולט בהם, ולכן אתה יכול לדבר עם הלבנונים, וזה היה הסכם יפהפה, אני זוכר אותו, אבל לא היה מצד השני עם ומדינה. אוקיי, חברים, עורך הדין אלן בייקר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. שלום לכם, אנחנו במשדר מיוחד לרגל חתימת הסכם השלום בין ישראל לאיחוד האמירויות וההסכם ההיסטורי עם בחרן שיחתם בעוד 3.5 שעות על מדשאות הבית הלבן. בשעות הקרובות אנחנו נהיה גם בוושינגטון, גם כאן עם כל הפרשנים וכל הפרטים בעניין הזה, ומצטרפים אליי עכשיו שניים, ברוך ידיד, פרשננו לענייני ערבים, שלום, ושלום לדוקטור איתן לסרי, מומחה למינהל ציבורי, ויועץ לשעבר לראש הממשלה. ברוך, בוא נדבר על העולם הערבי, הזכרנו את זה קצת קודם לכן, אמר עורך הדין אלן בייקר, אני עוקב אחרי סאיב עריקאת בטוויטר, הם בהיסטריה. באמת הפלסטינים מרגישים שנשמטה להם הקרקע תחת הרגליים? הפלסטינים בהיסטריה רבתי, אני מניח שבייקר התכוון לכך, שממש בשעה האחרונה אומר סאיב עריקאת, אני לא אהיה מופתע אם יתברר לי שבחרן והאמירויות חתמו על תוכנית הסיפוח של 30% מהגדה. כלומר, כך אומר סאיב עריקאת. זה ספין מבחינתו, או שהוא באמת מאמין לך? אני חושב שזה בעיקר ביטוי להלם שתופס את הרשות הפלסטינית, שלא נדבר תקף על העולם הערבי, אבל הרשות הפלסטינית מובסת לחלוטין. אבו מאזן ב-25 לחודש נוסע לאום, כאשר הוא מובס, הייתי אומר, אפילו מושפל. זה לא רק ההסכם מול האמירויות ומול בחריין, תוך מה שהוא אומר, עקיפה בעין קוף, כן. של הבעיה הפלסטינית. התעלמות. לחלוטין, הוא גם מדבר, או ברמלה מדברים, גם על זעזוע בתוך מה שנקרא היוזמה הערבית. רק אתמול פרסמנו על כך שהקטרים והסעודים סירבו אפילו להלוואה של 300 מיליון דולר לרשות הפלסטינית, תחת התנאי שיש לחדש את התאום הביטחוני מול ישראל קודם. הרשות הפלסטינית, כבר אמרנו, מסובכת גם עם הליגה הערבית, היא הסתבכה עם הבחרנים קודם. בידוד מדיני שלא היה כמוהו ברמלה. עכשיו, צריך לומר, אם היינו מדברים על לפני 20 שנה, הסכמים שמתעלמים מהסוגיה הפלסטינית, היינו רואים זעם, כמו שסיפרת לנו שיש ימי זעם ברשות הפלסטינית, היינו רואים זעם אמיתי. אנחנו לא רואים את זה באמת. כלומר, אנחנו רואים הצהרות מאוד קשות. אתה מזהה זעם אפילו בציבור הפלסטיני? בפסגת הטרור שנערכה בבירות רמאללה השבוע שעבר, הקימו מפקדה מאוחדת, גם לפתח, גם לחמאס, לכל הארגונים, והנה מבחנה הראשון הוא ימי הזעם. היום, ביום חמישי וביום שישי הקרוב, נגד ההסכמים, נכון לשעה זו אנחנו יכולים לציין תהלוכות כלשהם, רמאללה, שכם וחברון, שריפת דגלים ותמונות בעזה. אני מבחין שכנראה ביהודה ושומרון הרשות הפלסטינית מצליחה במגמה שלה שלא להביך או ולא לתקוף סמלי שלטון ערביים ומדינאים, ולכן לא ראינו את תהלוכות ושריפת הדגלים. אבל אם נסתכל קצת מעל זה, אנחנו מתקרבים למצב שבו המונח סכסוך ישראלי-ערבי משנה את פניו, אולי אפילו מגיע לנקודת תפנית, ואפילו ממנו מתפצלת המונח סכסוך ישראלי-פלסטיני, עד כדי כך שמדובר מעכשיו ואילך בשני מונחים שונים לחלוטין. בוא נשמע מה שקורה בעזה, מצטרף אלינו סמי עובד, עיתונאי בעזה, שלום לך. שלום, צהריים טובים. איך אתה רואה שמתקבל ההסכם הזה בעזה? היום שלום רשמי בין ישראל ואיחוד האמירויות ובחריין, ומחר עוד מדינות ערביות. אני כתבתי מאמר לפני 5 שנים שאני רואה ישראל נכנסת לליגה הערבית. השאלה, אם ממשלת ישראל, אם הישראלים, אם היהודים מוכנים להגיע עם הפלסטינים לפשרה.
עכשיו יש בגדה 3 מיליון בני אדם, בעזה יש 2 מיליון בני אדם, יש 5 מיליון פלסטינים נמצאים תחת הכיבוש הישראלי. אם ממשלת ישראל החליטה להסיר את הכיבוש ולחיות עם הפלסטינים, היה הסכם אוסלו, בסופו נגיע למדינה פלסטינית. עד עכשיו, 30 שנה, לא הגענו לשום דבר. סמי, אבל אתה עושה בדיוק מה שאנחנו שומעים כל הזמן, חוזרים למקומות שבהם היה הסכם, אחר כך ניתה אינטיפאדה השנייה, שבשבת הקרובה ימלאו 20 שנה לאינטיפאדה, אבל אני מנסה רק עכשיו אתה כעיתונאי, שקודם כל תיתן לי תמונת מצב מהשטח. עד כמה בעזה יש בכלל התייחסות לזה? עד כמה רואים בזה מכה בעצם למאבק הפלסטיני? אני שואל את האזרח הפשוט. האזרח הפשוט אומר, אם כל מדינות הערב יעשו שלום ונורמליזציה עם ישראל, כן. אז מה לגבי הסכסוך הפלסטיני הישראלי, שאנחנו את השכנים שלכם, האמריות ובחרין, סעודיה, וכל המדינות הערב, לא שכינה לישראל, אנחנו חיים בתוך מדינת ישראל. מדינת ישראל מוכנה לתת לפלסטינים לחיות עם היהודים במדינה אחת או בשני מדינות. זו הפתרון. אין מנהיג ישראלי... הבעיה שאנחנו חיים עם שכנים שכל הזמן בוחרים בדרך הטרור. כלומר, אם היינו חיים עם שכנים שמחפשים שלום, אז כבר מזמן היינו שם. זה בגלל שמדינת ישראל וממשלת ישראל היא סרבנית לשלום. היא לא רוצה שלום עם הפלסטינים. אתה יודע מה, תשמע, אפילו ארצות הברית, שבאה עם תוכנית המאה, רצתה להביא בשורה לפלסטינים, הבינה שבסופו של דבר יהיה להם הרבה יותר קל להביא הישגים מול המפרציות מאשר מול הפלסטינים, בגלל שזה כל הזמן נתקע בקירות של סרבנות. אבל התוכנית של מר טראמפ הייתה לספח כל הגדה, ואם אתם תספחו כל הגדה, מה בקשר ל3 מיליון פלסטיני חיים בגדה? יחיו פה בשלום, רק יזנחו את הטרור. יחיו בשלום על איזה סמך מדינה פלסטינית, תעודת זאת כחולה, על מה... כמה ערבים חיים בתוך מדינת ישראל והחיים שלהם מסגשגים פי מיליון מכל ערבי שנמצא במדינות אחרות? אז בסדר, בואו נעשה מדינה אחת, נחיה אנחנו והיהודים בשלום עם כל המדינות הערב, ונגמר הסיפור. סמי עובד בעזה, תודה רבה לך שהיית איתנו. תודה רבה. אנחנו לפרסומות, כבר חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. ממשיכים במשדר המיוחד לרגל חתימת הסכם השלום בין ישראל לאיחוד האמירויות וההסכם ההיסטורי עם בחריין, שיחתם בעוד קצת יותר משלוש שעות על מדשאות הבית הלבן. אנחנו כמובן נהיה עוד מעט בוושינגטון, וחוזרים אליכם, דוקטור איתן לסרי וברוך ידיד. איתן, רצית להגיב לדברים של העיתונאי סמי עובד מעזה. סמי עובד אמר שאנחנו סרבני שלום. אני רציתי להזכיר קודם כל לסמי עובד שהממשלה של נתניהו הקודמת הקפיאה את הבנייה ל9 חודשים מרצון, מהלך שהוא היה קשה מאוד במחנה המרכז ימין, והוא בוצע כדי להוכיח צעדים בוני אמון להגיע להסכם, והפלסטינים לא נכנסו להזדמנות הזאת, לא ניצלו אותה. אני אוסיף משפט שאמר קיסינג'ר לפלסטינים, they never lose opportunity to lose opportunity. הם לא מנסים הזדמנות כדי לאבד הזדמנות, ולצערי הפלסטינים יהיו חייבים להיכנס למעגל הזה. נתניהו שינה פה את הפרדיגמה שאומרת הסכמים תמורת שטחים, תמורת נתינה שהיא מעבר לשלום, והוא בא ומוביל את זה בהסכם להבנה. כן, רק נקדים את מי שמקשיבים לנו ואומרים, זה לא קשור, אני כבר שמעתי, פשוט מי שמנסה לגמד את ההסכם הזה אומר, ברור, אף אחד באיחוד האמירויות לא דורש שטחים מישראל, אבל אנחנו זוכרים מהי היוזמה הסעודית, ואנחנו זוכרים את מה שהיה פה כל הזמן, שברור שכל הסכם שלום עם מדינת ערבית כלשהי צריך לעבור דרך הסוגיה הפלסטינית. ברוך, דיברנו קודם על התגובה הפלסטינית, אמרת שהם בלחץ, הם בפאניקה. מה קורה בעולם הערבי? או שכבר אי אפשר לומר העולם הערבי, כי זה כל מיני קבוצות. אז נגיד עולם ערבי ועולם אסלאמי, והנה בפעם השנייה בתוך חודש אנחנו מצליחים לסרטט קו ברור בין המחנה הסוני המתון לבין ציר הרשע או האסלאם הפוליטי, ובעיקר הציר השיעי. אפשר לראות את זה גם בתגובות. בואו נדבר על תגובות בעד. שר הפנים הבחרייני מדבר על כך שהנרמול
עם בחרן הוא למעשה יעד אסטרטגי של הבחרנים, וזה למעשה תשובת נגד להגמוניה האיראנית שמשתלטת על האזור. מה היעד האסטרטגי של הבחרנים? חוץ מזה שאולי יהיו להם שיתופי פעולה כלכליים, מה באסטרטגיה הגדולה? לחלוטין הוא אומר היום, אנחנו בעד לכרות בריתות אזוריות אסטרטגיות, בין השאר עם ישראל, כדי לעמוד מול האיום האיראני. אומר את זה ממש היום לפנות בוקר, שר הפנים בבחריין, יושבת ראש הפרלמנט, יש כזו אישה, יושבת ראש הפרלמנט בבחריין, אומרת, זהו מסר תרבותי מאיתנו, ממדינות המפרץ, לעולם, משום שההסכם נחתם ערב יום הדמוקרטיה העולמי. שר הכלכלה של האמירויות, נלך לאמירויות, מדבר על כך שבקרוב 8 הסכמים מדיניים. אנחנו שוחחנו עם גורמים באמירויות שאמרו לנו ש3 משרדי ממשלה באמירויות הורו לתאגידים ולחברות לתת עדיפויות להתקשרות כלכלית עם ישראל. מה שאומר שהסכמי השלום האלו בנויים קודם כל בראש ובראשונה על הדדיות. כלומר, אתה רואה בזה הסכמים חמים, לא הסכם שלום קר כמו שיש לנו עם ירדן ועם מצרים, אלא משהו שהוא ממש לחלוטין, ונזכיר שיחה שהייתה לנו עם גורם באמירויות לפני שבועיים שאמר, אתם לא משערים בנפשכם את גודלו של ההסכם הזה שבינינו. אם אתם רוצים אבל להבין איך הם רואים את ציר הרשע, את הציר הקטרי או הטורקי או האיראני, שימו לב דברים של פובליציסט בחרייני, בבקשה בואו נשמע. السلام قائم مع اسرائيل واسرائيل اقولها وبالفم المليان دولة أشرف وأطهر من النظام الإيراني والنظام التركي والنظام القطري وتنظيم الإخوان وكل تيارات الإسلام السياسي سواء كانت سنية أو شيعية. זה לא פחות ממדהים הדבר הזה. אגב, אני שמעתי שגם פובליציסט לבנוני אמר מתי כבר תורנו. נכון. זה ציוץ שלו היום. מתי ייכון השלום בין ישראל ללבנון, אבל דברים שאומר הבחור הזה מבחריין, הם באמת בגדר, אם נלך 5-6 שנים אחורה, והיינו מתארים לנו איך ייראה 2020, את זה איש לא היה מלא בדעתו. טוב, חזון אחרית הימים. אני רוצה להרחיב דווקא, הפן הביטחוני-מדיני, מעט מדברים עליו. הרוב מנסים לדבר מה יצא לנו בפן הכלכלי, או מה יצא לנו מבחינת הסכם שלום חם או קר. אז קודם כל זה די ברור שהפן הביטחוני-מדיני הוא חשוב יותר. ישראל דורכת במספר קילומטרים קרוב מאוד לאיום האיראני, בדיוק כמו שאיראן עשתה לנו באזור הצפון, ובעידוד מדינות קרובות, זה מהלך שלא חלמנו עליו בעבר, נתניהו השיג אותו הרגע, זה הישג אדיר. הפן הכלכלי שמדברים על עשרות מיליארדי דולרים של סחר, כבר בשנים האחרונות יש פעילות סחר בין מדינות, דרך אמצעים של חברות באירופה, וחברות לא גלויות או לא רשמיות מישראל, לי הייתה הזכות לקחת חלק במהלך כזה. אז תכף, אני רוצה לדבר על העניין הכלכלי, אבל לפני כן הדבר הביטחוני שדיברת עליו, אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את תת-אלוף יוסי קופר וסר, ראש חטיבת המחקר באמן לשעבר, שלום לך. יום טוב. כן, יום טוב, יום שמח למדינת ישראל ביניך? אני חושב שבהחלט כן, כי כינון יחסים דיפלומטיים ונורמליזציה עם מדינות ערביות זה אירוע משמעותי בדרך להשגת היעדים החשובים ביותר של ישראל. גם האינטגרציה וההשתלבות במרחב, וגם הבהרה של הפלסטינים יש יכולות מוגבלות לכפות את תנאיהם במסגרת של המסע ומתן עם ישראל על הסדר עתידי. ויש יותר סיכוי כתוצאה מכך שא' הפלסטינים יתעשתו בסופו של דבר ביום מן הימים, כן. וב' כשהם יתעשתו, ההסדר שיוסק איתם יהיה הישג יותר טוב. ודבר שלישי שטוב לנו, כן. ובניגוד לברוך, אני חזיתי את הדבר הזה כבר מזמן שזה יקרה, זה שהעימות בין הפרגמטים לבין הרדיקלים במזרח התיכון, כפי שתוארנו קודם לכם, הוא עימות שמזמין את ישראל להתערב, משום שישראל היא הגורם היחידי במערכת הבינלאומית שעליו הפרגמטים יכולים לסמוך באמת. כי היא לא תשנה את עמדתה, היא תמיד תהיה בד הפרגמטי ולא בד הרדיקליים, והיא גם בעלת עוצמה, ולכן בסופו של דבר המהלך הזה היה צפוי לדעתי ולא בלתי צפוי, הוא קרה על ביטוי לא צפוי, אבל בהחלט היה צפוי. כן, בוא נדבר רגע על האינטרסים הביטחוניים של מדינת ישראל במפרץ. האם עצם העובדה שיש מדינות שהן ידידותיות לנו במפרץ, זה גם הישג ביטחוני שלנו עד כדי אולי אפילו נוכחות יותר פשוטה שלנו שם? כן, זה גם הישג ביטחוני מהזווית הזו עשוי להיות, גם בכל מה שקשור לשיתוף פעולה איתם ולחיזוקם, כדי שהם יוכלו לעמוד בצורה טובה יותר מול האיומים
ניצבים בפניהם מכיוונם של הרדיקלים למיניהם, ובראשן איראן. אגב, מבחינתם האיראנים הם אומנם אולי חשובים מאוד, אבל ממש בסדר עדיפות לא נמוך יותר מזה, זה האחים המוסלמים, קטר וטורקיה, והם רוצים להיות בעלי יכולת ביטחונית על כל ממדיה, לעמוד בצורה טובה יותר מול האיומים האלה, וגם משום שזה מאפשר לנו איזו נגישות טובה יותר למרחב הזה, שהוא חיוני עבורנו, גם כדי להגן עליהם, וגם כדי לאפשר לעצמנו פעולה וידע טוב יותר על מה מתרחש, כן. בכמה מהיעדים הביטחוניים שלנו. אגב, אתה רואה את ישראל מכניסה את עצמה להיות צד בחזית הזאת, שבין, כמו שאתה אומר, קטר, טורקיה, אל מול מדינות המפרץ, סעודיה, או שאנחנו צריכים להישאר מחוץ לדבר הזה? אני חושב שזה תהיה התלבטות מאוד משמעותית כרגע באיזה מידה הולכים לכיוון הזה. אוקיי. אבל אין לי ספק שהציפייה של הידידים החדשים שלנו היא שניתן איזושהי תרומה. בראש ובראשונה תרומתנו המצופה היא בהתנגדות להספקת אמל"ח לאמצעי לחימה למדינות האלה מארצות הברית, או סוגים מסוימים של אמצעי לחימה, זה כבר יהיה משמעותי מבחינתם. אבל מעבר לכך, אני חושב שמצפים איתנו גם שניתן להם תרומה לשיפור יכולתם, לפחות בתחום המודיעיני ואולי גם בתחום ההדרכה, ועד כמה בעיניך כראש חטיבת המחקר באמן אנחנו צריכים להיזהר שלא ניתן יותר מדי נכסים שעלולים יום אחד להתהפך עלינו, כי אולי אף פעם לא צריך להאמין עד כדי כך למי שהיה פעם אויב שלך? א', הם לא היו אויבים שלנו, אבל הם היו יריבים שלנו. אבל אני חושב שכן, צריך זהירות, ואני חושב שממשלת ישראל לא נלהבת בעניין הזה ובצדק. מצד שני, צריך להבין, המלחמה שמתחוללת כרגע במזרח התיכון היא בין הפרגמטיים לבין הרדיקליים. ויש לישראל עניין מובהק שהפרגמטיים יהיו חזקים. אנחנו יכולים לסייע להם במישרים, ואנחנו יכולים לאפשר להם לקבל סיוע אמריקאי יותר משמעותי. שני הדברים האלה הם חשובים, משום שבסופו של דבר, במערכה הזאת, ניצחון של הפרגמטיים, זה ניצחון של תפיסת עולם שמוכנה לקבל את ישראל, ראים מה הם אומרים כולם. והדוגמאות שהובאו פה הן רק חלק, ולא דווקא מרחיקות לכת ביותר מבין האמירות האלה. יש בהם כיום, הרי יש מתחולל שינוי בכלל בשיח האזורי על ישראל. כן. יותר ויותר אנשים אומרים, לא רק שישראל היא פה והיא חזקה ואנחנו צריכים אותה, ובלאו הכי חבל לבזבז זמן על ניסיון לחסלה כי היא נשארת, יש גם יותר ויותר אנשים שאומרים, בעצם ישראל מייצגת את הזכות הקיום של מדינת לאום יהודית, היא מוצדקת, ובאמת היהודים הם חלק מהאזור, ויש להם תביעה מוצדקת על האדמות שבהם הם יושבים. כן. זה אמירות מרחיקות לכת ביותר. כן. לכן המחנה הפרגמטי הזה, ככל שהוא יצליח לצבור עוצמה מול יריביו, זה אינטרס ישראלי מובהק, ואנחנו צריכים לאפשר לו להתחזק. תת אלוף במילואים יוסי קופר וסר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. שלום לכם, אנחנו במשדר מיוחד לרגל חתימת הסכם השלום בין ישראל לאיחוד האמירויות וההסכם ההיסטורי עם בחרן, שחתמו בעוד 3 שעות על מדשאות הבית הלבן. אנחנו בשעה הקרובה מלווים את הרגעים ההיסטוריים האלה עם כל הפרשנויות וכל הדיווחים. בהמשך נהיה גם בוושינגטון. כאן באולפן נמצא דוקטור איתן לסרי. שלום לך ומצטרף אלינו איש התקשורת יעקב אחימאיר. שלום. שלום. אז בהחלט יום חג, למרות שאנחנו לא רואים את זה בכל כלי התקשורת. נדמה לי שערוץ 20 נמצא עכשיו במשדר חגיגי יחיד על מסכי הטלוויזיה בישראל. אני לא בטוח, אני לא... כך נדמה לי. מה אתה חושב על זה? על מה? על העובדה שיש איזשהו ניסיון של כלי התקשורת לגמד, לצמצם ואף לומר ש... תראי, היה ניסיון כזה, אני לא יודע. כנראה על סמך העובדה שהייתה ידועה קודם לכן, שראש הממשלה יטוס לוושינגטון במטוס פרטי, והפמליה והעיתונאים יטוסו במטוס רגיל, נוסעים, אז הייתה כוונה כזאת באמת לא לשלוח כתבים מיוחדים של הערוצים לוושינגטון. אבל מכיוון שנשתנתה ההחלטה, וראש הממשלה טס במטוס של על כרגיל,
אז אני חושב שגם הערוצים התרצו ושלחו קטע. על כל פנים אני ראיתי שליחים מיוחדים של הערוצים. כן, ועדיין אי אפשר לומר שיש חגיגות גדולות. אתה ודאי זוכר את הסיקור של הסכמי השלום עם ירדן ב-94. אתה ליווית, שידרת כאשר, נכון? כאשר סאדאת הגיע לארץ. נכון, כלומר, נכון. נדמה לי שיש איזשהו, כן, רצון לגמד את ההישג ההיסטורי. אני לא חושב בדיוק שיש איזשהו רצון. זה נכון שחוגי השמאל מאוד מנסים למעט מחשיבות ההסכמים שיחתמו עוד מעט, אבל בסך הכל אין אותה אווירה של מתח, אין אותה אווירה של שמחה, למשל, כפי שהייתה כאשר עמד להגיע השלום הראשון עם מצרים. Mm-hmm. משום שזה היה השלום הראשון עם מצרים. גם חתימת ההסכם עם ירדן היא לא לובטה באיזה תקיעות חצוצרות וכולי, משום שהיחסים בין ישראל וירדן, mm-hmm. לפני שנחתם הסכם השלום, הם היו מצוינים. כן. אני יכול להגיד לך ש... אלמלא ישראל ושלוחותיה, המלך חוסיין לא היה ממשיך לשבת על כס המלכות. אז אתה אומר, ההתייחסות התקשורתית היא... היא יותר מאופקת, אבל אנחנו נראה את זה במרוצת הערב. אני לא מניח שלא יסקרו את זה בשידור ישיר, בשידורים ישרים מהבית הלבן, כי זה יהיה ממש שפל של מקצועיות, אם אפשר לומר כך. אבל אני לא מניח שזה יקרה. איתן, איך אתה רואה את הדברים? לצערי, אני רוצה לומר מילה טובה לידידי, הוא איש מקצוע והוא מאוד מאוד דיפלומט. התחושה היא שבערוצים מנסים לגמד את הנושא ולהראות שאין התלהבות יתר, בטח לא התלהבות יתר. אני שואל אותך, דווקא מניסיונך... כבר הסבירו לנו שאיחוד האמירויות זה לא מדינה, שלא הייתה לנו מלחמה איתם, ש... מצאו את כל הסיבות כדי לגמד את האירוע. אני שואל אותך, לא היום במקום נתניהו היה אהוד ברק או שמעון פרס ראש הממשלה, האם באמת זה מה שהיינו רואים בתקשורת, או היינו רואים פה חגיגות יובל ונובל? אני רוצה לשאול אותך, כמו שאתה רוצה לשאול אותי. אין, שני יהודים מנהלים. אילו לא הייתה הקורונה, מצב הרוח לא היה שונה בקרב הציבור הישראלי. אין ספק. על כל הקשיים הכלכליים. אני מסכים איתך. כמעט מיליון מובטלים וכולי. אי אפשר להתעלם. ואתה לא יכול לומר שהקורונה, אני אגיד את זה בזהירות, אבל אני מאמין במה שאני אומר, שהקורונה זה סיפור פחות חשוב מחתימת ההסכמים. משום שזה המשבר הכלכלי החמור ביותר שישראל עוברת עליו, וזו מלחמה שקשה מאוד לנצח בה. כלומר, הקורונה זה סיפור באמת שהוא עננה כבדה על כולנו, וזה... אני לא אומר דברים יוצאי דופן, כל אחד מבין את זה. הוא צודק, זה אירוע בינלאומי, ואנחנו חווים אותו קשה בישראל, וחלק מחברי... לא רק בישראל, כמובן. אני אומר, חווים אותו אנחנו בישראל, הוא אירוע בינלאומי, וחלק מחברי באמת אמרו לי, אתה מדבר איתנו על שלום כשהמצב הכלכלי שלנו קשה, אני מסכים איתך. מהפן הזה אי אפשר להתעלם מזה, זה משבר כלכלי קשה שמשפיע על כל אחד ואחד מאיתנו. אני גם לא יכול לחייב אנשים שסובלים במצב הזה ואומר להם בואו צאו לרחובות עם דגלים ותרקדו. לא, זה ודאי שלא, וגם התחושה הזאת שאוקיי, מדברים על חגיגות ואנחנו לא יודעים עם מי ואיך נחגוג את ראש השנה, יש חששות. ברור שיש חששות, אבל נדמה לי שנכנסת פה פוליטיקה קטנה. זה הדבר היחיד שרציתי להעיר באלף. כלומר, יש התנגדות לנתניהו, רוצים להחליף אותו גם בשמאל, גם בחלק, בביטוי התקשורתי של השמאל, על מסכי הטלוויזיה, והדבר הזה חלחל גם להישג הזה, שהיה צריך אולי לשים את הדברים בצד ולומר, אכן יש כאן הישג, ובעניין הזה אנחנו... להוסיף על מה שאמרת על איפכה מסתברא דווקא. אותם פלסטינים וירדנים, ירדן אמרה היום שהיא רוצה לחזק את הקשרים עם ישראל. האיפכה מסתברא זה שאם חיכינו עד היום להביא הסכם הפלסטינים כדי לפתוח את הדלת לאותן מדינות שהן חזקות, משפיעות כלכלית, פוליטית ומדינית, ותעזורנה לנו מאוד בפן הביטחוני, בלי להרחיב, אני טוען שההסכם הזה יגרום לפלסטינים לעלות על העגלה, כי אם הם יישארו מאחור, הם יקראו, מה שנקרא, יישברו תחת הנטל, או יחרו תחת הנטל, הכלכלי בעיקר, ואחר כך המדיני-פוליטי בחוץ שהם יהיו לבד. כן. יעקב אחימר, אני רוצה לדבר איתך על ההיבט האמריקני. אנחנו ראינו שאובמה קיבל פרס נובל לשלום, עוד בטרם הוא עשה דבר וחצי דבר. עדיין לא נפתרה החידה מדוע הוא קיבל. מדוע? יכול להיות שהוא אמר בבוקר שלום. בבקשה.
יכול להיות שהוא אמר למישהו שלום בבוקר וקיבל על זה עוד הצטיינות, אבל טראמפ בינתיים הוא זה שמצליח לקדם צעדים. איך אתה רואה את זה משפיע על הפוליטיקה האמריקנית? אני אומר לך את האמת, אני הייתי פעמיים כתבנו בוושינגטון, כל פעם בערך 3 שנים, עם מפרש של 10 או 15 שנים בין שתי הפעמים הללו. אז משהו אני יכול לומר על הלוך הרוח של האמריקנים. לא כל האמריקנים, נאמר את זה בפשטות, קוראים את הניו יורק טיים. לא כולם. לא כולם. בעלי חוות במערב, במערב התיכון, אזרחים מן השורה, בעיירות, בערים. הם לא שמים לב כל כך למדיניות החוץ של ארצות הברית. ועל כן, אני לא יודע אם ההסכם הזה, שבוודאי יהיה בטקס גדול, כפי שנראה מיד, ישפיע על המעמד של הנשיא טראמפ בסקרים, לעומת המועמד המתחרה ג'ו ביידן. האמריקני שם לב לכיס שלו, לארנק שלו, למניות שלו, לביטוח הבריאות שלו, בראש ובראשונה. כן. ובכל זאת, מאמצי החוץ של טראמפ בכמה וכמה זירות, יכולות בעצם להוכיח שלא מדובר באיזה אדם מטורף, כמו שמנסים להציג אותו, שלא מבין בעצם מה הוא עושה, ועם כל מיני דברים שהוא אמר ככה תופסים אותו על חוסר ידע, אלא כן באדם עקבי, סיסטמטי, שמצליח להביא הישגים שקודמיו לא הצליחו להביא. כן, זה נכון, אבל שוב, אני חוזר ואומר ש... האמריקני לא מושפע מההישגים, אם ישנם כאלה של נשיאי ארצות הברית. ואם אנחנו מדברים על מדיניות החוץ של ארצות הברית, אז כמובן שההתחרות של ארצות הברית עם סין היא הרבה יותר חשובה, הרבה יותר משמעותית מאשר חתימת ההסכמים הללו. הם חשובים לנו, אבל לאמריקה יש אינטרסים הרבה יותר חשובים. כן. ואחד האינטרסים שזה כן קשור לעניינים הביטחוניים והכלכליים, זה הנושא האיראני. בעצם ארצות הברית בהבאה שלה, של המפרציות לארצות הברית, להסכם שלום, בהרמת קרנם של המפרציות, מצליחה לחזק את החזית אל מול האיראנים, ואנחנו רואים היום ציוץ של טראמפ שאומר, אנחנו נכה באיראנים במלוא העוצמה, אם הם יעשו את התכנון שכך פורסם שהם תכננו לעשות, לפגוע בשגרירה ביהודיה בדרום אפריקה. כלומר, המאבק האיראני הוא בעצם מקבל כוח כן, מבחינת ארצות הברית. ההסכמים הללו מחזקים כמובן את המצב רוח ואת המורל של מדינות המפרץ, של המפרציות, שאלה מדינות קטנות. הראיה שהם, לפחות איחוד האמירויות, רוצה לרכוש מארצות הברית את מטוסי F-35. ארצות הברית מוכנה, ססה למכור להם את המטוסים, את החמקנים הללו, משום שהיא מספק, העסקה הזאת מספקת המון עבודה לתושבי ארצות הברית. המצב הכלכלי הוא לא כל כך מזהיר שם, ולכן זה חשוב, אבל בסך הכל, כמו שאמרתי קודם לכן, הנושא הסיני, להערכתי, הוא מעסיק הרבה יותר את הנשיא טראמפ מאשר כן. נושאים אחרים, ככל שהם קשורים כן. במדיניות החוץ. אני מקווה שאני לא טועה, זה בסך הכל הערכה שלי. כן, בנקודה האחרונה בעניין ארצות הברית. ארצות הברית הגיעה בהתחלה עם תוכנית המאה, תכננה להביא את השלום המיוחל בין ישראל לפלסטינים, אבל הבינה שלהביא הישג יהיה יותר קל מול המפרציות מאשר להתקל שוב בסרבנות הפלסטינית. ככל הנראה, ושרה, אסור לנו לשכוח שאנחנו לא מקבלים ארוחות חינם בתקסים הללו. אני חושב שראש הממשלה עושה ויתורים שאנשי ימין מובהקים בוודאי לא ססים לשמוע עליהם. לא ססים, ועוד לא יודעים לגמרי, צריך לא גם יודעים לגמרי, לומר כן. את כל פרקי ההסכם. זה ראש ממשלה שהוא מוכיח שהוא פשרן, שהוא פרגמטי, הוא לא קיצוני כפי שמנסים לתאר אותו. הוא כמובן לא פתח בשום מבצע או מלחמה ברצועת עזה, וגם על כך הוא בוודאי ישלם איזשהו מחיר ציבורי. כן. אבל הוא גם משלם, הוא מוותר על ריבונות ביהודה ושומרון. למרות שהוא מכחיש את זה, והוא אומר לו, ויתרנו, דחינו. בוא נחיה ונראה. נכון. נעבור לעניינים הכלכליים. מצטרף אלינו אילן זירי, בעלים ומנכ"ל של רדתל, דובאי. שלום לך. שלום,
שלום, שלום, ערב טוב. אז מה בעצם החברה הזאת עושה? תספר לנו קצת מאחורי הקלעים. רדתל זו חברה שעוסקת במספר תחומים, בין אנרגיה, בתחום התקשורת, תשתיות התקשורת, בתחום הסייבר ועוד ציוד אלקטרוני לסקיוריטי. והיא עוסקת עד היום במדינות שונות באפריקה, ועם חידוש היחשים בדובאי, ועם היכרות בסיסית שהיה לי עם דובאי מטיולים קודמים לפה, כבר בעבר, אז אנחנו פותחים פה קשרים חדשים עם הרשויות, ואנחנו נציע את אותו מבחר פתרונות של תעשיות ישראליות פה בדובאי. כן. הגעתי לדובאי לפני יומיים. Mm-hmm. חייב להגיד שהתקבלתי בצורה שאני לא זוכר מחזה כזה. הם מאוד מאוד פתוחים ומאוד מאוד נרגשים מהקשר הזה. ואני מאמין ומקווה שנפתח את זה. עד כמה לדעתך אנחנו צריכים להיזהר במחירת מידע שעלול להתגלגל גם לאינטרסים שאנחנו לא רוצים? אני מדברת בכלל על ידע של שמגיע אלינו גם מאמן כאן בארץ ותעשיות ביטחוניות. לפעמים אנחנו סוחרים בידע שבסופו של דבר אין לנו שליטה לאן הוא מתגלגל. כן, זה באמת קשה לתחום את העסקאות ולפקח מה קורה איתם אחר כך. אבל יש כבר ניסיון עבר, זה לא חדש. כל עסקה שאנחנו, הרבה עסקאות שאנחנו ביצענו בעבר פה, כבר אנחנו יודעים פחות או יותר איך הם מתנהגים עם טכנולוגיות שאנחנו מעבירים. ואני יכול להגיד לך שהרשויות בארץ כן מגבילים סוג מסוים של טכנולוגיות או סוג מסוים של אינפורמציות שהם חושבים שכדאי לעשות את זה. כן, יש על זה פיקוח ניסיון ישראלי? העבר, ניסיון העבר איתם הוא בסדר. אין, אני לא זוכר הפתעות מעבר, אני לא יודע הכל כמובן, אבל ניסיון העבר היה די חיובי, והחששים, החששות שיש הם פשוט לא בשמיים. כן. איתן לסרי נמצא איתי כאן באולפן, ואני שמעתי שגם לך יש אלו הם קשרים עם דובאי. קודם כל, מזל טוב, אני אאחל לך בהצלחה, ואני מתאר לעצמי שידידינו משם ינסו לברר דרכך על טכנולוגיות מתקדמות של סייבר וביטחון, ובעיקר כאלה שיסייעו להם מול האיום האיראני הקרב והקרוב אליהם. אבל מעניין אותי בתחום הטכנולוגיה באמת, עד כמה אתם מחוברים שם ומתבקשים להביא פתרונות כאלה? הקשר בעצם התחיל יש לא מעט חברות שפועלות במדינות אפריקה, שהם בחרו לפתוח להם את מרכז הפעילות שלהם פה בדובאי. וזה הביא אותי בעבר לאיזה 4-5 ביקורים פה בדובאי, על מנת לפגוש אותם. ביניהם מוטורולה סיסטם למשל, ועוד חברות אחרות. וככה נוצר קשר עם אנשי עסקים וחברות שעוסקות גם באפריקה, אבל הן גם עוסקות בשוק המקומי פה. וכשחודשו היחסים, או שדיברו על חידוש היחסים לפני 3 שבועות, אז היה לי טבעי לדבר עם אותם שותפים שכבר עשינו עסקים לאפריקה במערכות מתוחכמות, ולשאול אותם האם זה יכול לעניין אותם. הדבר הראשון שהם עשו, זה הם דיברו עם הפרטנרים המקומיים, ואמרו, תקשיבו, האם אתם רוצים גישה לטכנולוגיה כזו או אחרת, כן. לפתרונות כאלה או אחרות, וזה יצר בעצם את הקשר, הם נתנו תשובה מאוד כן. חיובית, ועליתי על מטוס והגעתי לפה, ואתה אומר שקבלת הפנים הייתה חמה מאוד. אילן זירי, תודה רבה שהיית איתנו, ובהצלחה שם. אולי רק נקודה אחת, כן. שאני אומר קבלת פנים חמה, אז בערב הזמינו אותי לארוחת ערב באחד הבתים של אחד השכים פה, כן. ובטלוויזיה הם שמו מוזיקה של שרית חדד, וכל ארוחת הערב עבר עם מוזיקה ישראלית ביוטיוב שלהם על גבי הטלוויזיה. אתה יודע מה? אז אולי אתה רוצה עכשיו
אם כבר אנחנו חוגגים את השלום המתחמם הזה, גם כאן בישראל עשו מחווה מאוד יפה לאיחוד האמירויות, והתזמורת הסימפונית בירושלים ניגנה את ההמנון. בוא נשמע. יפה, והזמר שם שר בערבית את ההמנון. יעקב, רצית לדבר על הזווית היהודית. כן, אני חושב שהיא חשובה מאוד, היא חשובה לנו כישראלים בישראל, כי ככל שאני מבין, הקול היהודי בארצות הברית הוא לא יופנה, הוא שוב לא יופנה ברובו למפלגה הרפובליקנית, לנשיא טראמפ, עם כל ההישג שלו של החתמת ישראל ובחריין ואיחוד האמירויות על הסכמים. Mm-hmm. היהודים ימשיכו להצביע עבור המועמד הדמוקרטי ג'ו ביידן. אנחנו מחייכים, אבל צריך לשים לב לזה. כי זה עניין של DNA, אי אפשר לשים DNA. צריך לשים לב לזה שלא תמיד ענייניה של ישראל, כן. מצבה של ישראל, מטריד את הרוב, כן. של יהודי ארצות הברית. כן. הם מתנהגים, הם נוהגים כאמריקנים. כן. חשובים להם ענייני הסביבה, הבריאות, הכלכלה, כפי שציינו קודם לכן. כן. ונדמה לי שזה, כפי שאני ראיתי באיזשהו סקר, שני שליש יצביעו עבור המועמד ג'ו ביידן, ושליש אחד יצביעו, יוסיפו להצביע עבור המועמד הרפובליקני, כלומר, זוהי מסכת, מסורת שנמשכת. כן. טוב, תודה רבה בעניין הזה, יעקב אחימאיר. בוא נשמע מה חושבים האנשים כאן בישראל על הסכמי השלום. עודד מנשה. שלום, שמעון ריקלין הצדיק, מה שלומך? אני כאן בשוק הקרמל בתל אביב. שואל אנשים, לפחות מנסה, לשאול אותם מה דעתם על השלום, עם האמירויות, עם בחריין. היסטוריה, בכל זאת, רוצים כאן להביא לך בשידור חי מה העם חושב על השלום הזה. שיב לב מה אנשים אומרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. זה הולך להצמיח את הכלכלה שלנו. או, חשוב. זה הולך לתת לנו הרבה, אתה יודע, בבחינה העולמית, להיראות במקום שאנחנו, אתה יודע, כן באים לשלום. וזה גם גורר את כל המדינות האחרות, אז אתה יודע, זה מהלך אסטרטגי טוב בנוסף למהלך הכלכלי. יום גדול מאוד, אבל היה לנו כבר יחסים איתם לפני חודש. אבל לא בצורה רשמית, לא בצורה רשמית כזאת, עם שלום. עשינו את זה רשמי, זה הכל, אז זה בסדר. שמח. כן, אבל יש אנשים שלא שמחים בגלל שביבי עשה את זה. אבל צריך גם המשך, להסתדר עם כל המדינות על ידינו. לאט לאט, אנחנו סומכים על ביבי. מה דעתך על השלום עם בחריין, אתה שמח? עם האמירויות, השלום, השלום שעושים עכשיו עם האמירויות, עם בחריין, אתה שמח? כן, בטח. כבוד? כן. היסטוריה? נכון. עוד כמה מדינות צריכים לתת איתם שלום. זה יהיה כבוד גדול וזה דבר חשוב לעם ישראל. זה בטח חשוב. יום היסטורי. בטח חשוב, לא היסטורי, מה שחשוב. אנחנו רוצים רק שלום בעולם, מי ששונא אותנו שיהיה לו רע. מי שאוהב אותנו, אנחנו רוצים אחדות, אהבה, שלווה, אנחנו אוהבים את כולם. עכשיו על השלום שביבי עושה עם ההיסטוריה הגדולה, עם האמירויות ועם בחריין, אתה גאה, אתה שמח? וואלה, לא כל כך. יש לך שלום עם כל מיני מדינות ערביות, זה דבר טוב, זה פותח... מוסלמיות, זה לא סתם. לא סתם, זה פותח אותנו לעולם. עושים שלום רשמי עם ישראל. זה איתם שלום, הכל בדיבורים, במעשים עוד לא עשינו שום דבר. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא. בין ישראל לאיחוד האמירויות. יפה, אז אלה הקולות בשטח. אנחנו עכשיו לפרסומות קצרות, מיד חוזרים. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. אנחנו ממשיכים במשדר המיוחד לרגל חתימת הסכם השלום עם איחוד האמירויות והסכם עם בחריין בעוד שעתיים וחצי על מדשאות הבית הלבן.
בוושינגטון. אנחנו נהיה מיד בוושינגטון עם ליטל שמש ובועז גולן. בינתיים הצטרפו אליי שניים לאולפן, ליאור חיית, דובר משרד החוץ, שלום לך. שלום לכם. ושלום לבסמיד, פעיל זכויות אדם פלסטיני ועיתונאי, שלום. אנחנו היינו באמצע שיחה על ההיבטים הכלכליים של ההסכם כן, הזה. כן, אז אמרתי שנרמול היחסים עם מדינות האיחוד יציפו הרבה מאוד עסקאות וקשרים עסקיים שהיו מתחת לפני הקרקע ובמקומות מסוימים, וגם יצטרכו לגרום לישראלים ללמוד את התרבות האזורית המפרצית של בנקאות אסלאמית, למשל, נושא שהוא חדש מאוד להמון ישראלים. אני פגשתי בו בכך ש... ניהלנו מסע ומתן עם בנק מקומי בדובאי, ונפגשנו איתם בטורקיה, הבאנו להם חברות לבקשתם. הם התעניינו בעיקר בחקלאות מדברית, בחקלאות טכנולוגית, במובייל פיננסי. דברים שקרו מה, בחודשיים האחרונים, או שזה כבר וחצי. דברים שהבשילו? בשנה וחצי האחרונות, נחתם אפילו הסכם, והוקמה חברה משותפת, והנושא מדהים. לא זוכה עדיין לפרסום, הוא יפורסם בהמשך. הנה, זה מפורסם נכון, עכשיו. נכון, לרגע זה אנחנו מעדכנים. כאן בחדשות 20, מעדכנים אנחנו מעדכנים חיובי. על חברה חדשה, ישראלית, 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 מה? ישראלית? קטרית? גולף, מה שנקרא, המפרץ. לא קטרית. המפרץ וישראל. כן. מה שחשוב אבל שהם מתעניינים מאוד בטכנולוגיה שלנו, שוק הטכנולוגיה בכלל במדינות ערב, mm-hmm. הוא שווה מאות מיליארדי דולרים. Mm-hmm. הסחר בין חברות ישראליות יכול להגיע לעשרות מיליארדי דולרים. כן. בשנה, שנתיים הקרובות, אני צופה לבום, ואתם תשמעו בחדשות הרבה עסקאות שהיו מתחת לשטיח שהם יצוצו כרגע. הם יצוצו, כלומר, וזה גם יאפשר להם... קשרים ראשונים ללא הסכם, או הסכמים, בקלות, נכון? שיוכלו לשים אותם על השולחן ולהתקדם קדימה. אוקיי. ליאור חיית, קודם כל, קצת על התהליכים שנעשו לא במפגשים באמת בין הדרגים הגבוהים ביותר, אלא בדרגים המקצועיים. איך הדבר הזה קרה, וכמה זמן כבר עובדים על ההסכם הזה? את האמת, על השלום הזה אנחנו עובדים עליו כבר יותר מ-20 שנה. אנחנו נמצאים בשטח, משרד החוץ, ובקשר עם האמירויות, עם בחריין, עם מדינות נוספות, למעשה משנות ה-90, ובאינטנסיביות עולה ויורדת בכל מיני תקופות. כמובן שבשנים האחרונות חלה התקדמות. שכנים שלנו, האמירטים בעיקר, אבל גם אחרים, לאט לאט יצאו מהצל אל תוך האור, כל מיני עסקאות שדווח עליהם, ולמעשה אנחנו, מי שבנה את התשתית של השלום, שאנחנו נחיה אותו עוד מעט. דיברנו על עסקאות כלכליות, יותר מ-500 חברות ישראליות עובדות היום באמירויות בזכות הקשרים שמשרד החוץ בנה. בבחריין בשנתיים האחרונות סגרנו 60 עסקאות, לא אנחנו סגרנו, חברות ישראליות כן. סגרו 60 עסקאות mm-hmm. בסיוע משרד החוץ. אנחנו חשבנו שיש שתי רגליים ראשונות, לפחות זה היה הכוונה לשלום העתידי. הרגל הראשונה היא רגל כלכלית, יש להם עניין מאוד גדול בכלכלה הישראלית, בחדשנות, בחקלאות, בנושאים כאלה. ומצד שני, המטרה שלנו הייתה להכשיר את הקרקע בדעת הקהל המקומית, כדי שנכריז על השלום גם העם באמירויות ובבחריין יקבל אותו. ואני חושב שראינו את זה בצורה מאוד יפה. אנחנו עובדים ברשתות החברתיות מול מאות אלפי אנשים במפרץ, והתגובות שאנחנו מקבלים הן מדהימות. תגובות יוצאות מן הכלל של אנשים ששמחים, מתעניינים, מאוד סקרנים כלפי ישראל. מעניין. מאוד רוצים גם לבוא לפה. ואיזו מהמדינות הכי מובילה בקשרים עם ישראל? החברה שלך זה, לא. או שאתה בקשר לומר, איתה מול בדובאי? שתי המדינות בדובאי? החזקות זה דובאי ואבו דאבי, mm-hmm. כשאבו דאבי יותר מדברית, שבטית, יותר שמרנית, ודובאי יותר עסקית פיננסית. Mm-hmm. אבל אני רוצה לומר מילה טובה כחשוב. כולם מתמקדים בימין, שמאל, ליכוד, עבודה, מי עשה, מי לא עשה. שליחי משרד החוץ שנשלחו ב-93-4 להקים את התשתית במדינות הללו, עשו עבודת קודש, והם עשו את הבסיס הראשוני. אני חושב שתגיד להם מילה טובה. אני מקווה מאוד שיודו להם היום בתקסים. אם לא, עשינו את זה באולפן. יפה. עוד כמה מילים על היום ההיסטורי הזה מבחינת באמת שינוי יחסי ישראל אל מול העולם הערבי. ללא ספק. זה יום היסטורי, זה יום שמסמן התחלה חדשה. זה יום שמשנה למעשה את המפה של המזרח התיכון כולו. במשך שנים העולם מסתכל על המזרח התיכון כישראל מול העולם הערבי. אני חושב שהיום הפרדיגמה הזאת משתנה, היא כבר משתנה לאורך זמן, אבל היום הזה זה הנקודת C שאומרת, למעשה יש פה
מלחמה אחרת לגמרי. יש מלחמה בין קיצוניים לבין מתונים, בין אנשים שרוצים לחשוב על העתיד לבין אנשים שתקועים בעבר ובאלימות. מול אנשים שבחרו בטרור כדרך חיים, לבין אנשים שמחפשים איך לקדם את העולם. אפשר גם לומר את זה? אפשר לחלוטין. ואני חושב שאנחנו בצד הנכון של ההיסטוריה. אנחנו לחלוטין נמצאים בצד שמנסה לקדם יציבות אזורית, סגסוג. ההסכם שלום הזה יביא לסגסוג כלכלי לשתי המדינות, לשלושת המדינות, גם לבחריין, והוא ישנה את החיים או ישפר את החיים של האזרחים. זה לא רק שלום בין מנהיגים כמו שעשינו עם מצרים וירדן, וזה חשוב, זה גם שלום בין עמים, ואני חושב שזה היתרון הגדול והשינוי הגדול בפרדיגמה, כי אנחנו נהיה, נוכל לדבר איתם, נוכל לארח אותם, נוכל להתארח שם, דברים שאנחנו לא כל כך מרגישים. ללמוד להכיר אותם קודם. וללמוד להכיר אותם, זה הכי חשוב. הפן הערבי דווקא הדתי, המוסלמי, אני צופה שבכמות התיירים שתגיע לפה, אותם מוסלמים שיגיעו לפה והתארחו ויהנו, יהיו שגרירים טובים של ישראל במדינות הללו ובעולם הערבי בכלל. אני מתאר לעצמי שתסכים איתי בזה. אני מאוד מקווה שהפלסטינאים לא יתייחסו למוסלמים האלה כמו שהם מתייחסים למתנחלים היום שנכנסים להר הבית. הרי כל כך הרבה איומים היום יוצאים, כל כך הרבה איומים שמגיעים דווקא מהנהגה הפלסטינית, דווקא מאנשי דת מוסלמיים בתוך הר הבית, שכל מוסלמי שיגיע להר הבית דרך דובאי או בחריין, אנחנו נגרש אותו, אנחנו נתקוף אותו, אנחנו נמנע את כניסתו לתוך הר הבית. הדבר שעלול בעצם לעשות בו מאומה מאוד גדולה. מעניין, האם ההתבטאויות המאוד מאוד חריפות האלה שאנחנו שומעים, הם רק משהו שצריך להגיד כי הנרטיב התערער והשתנה, או שבאמת הולכת בעיניך להיות כאן מלחמה אמיתית? אני מאוד מקווה שקודם כל לא תהיה פה מלחמה. הרי מי הולך לעשות מלחמה? הפלסטינים יעשו מלחמה. הפלסטינים בכלל לא מסוגלים אפילו לדבר מוחלשים הזה. מוחלשים מאוד. הדבר השני, אני מאוד מקווה שהיום הזה הוא באמת יסלול את הדרך לכיוון מזרח תיכון חדש, כפי שאמר לנו שמעון פרס לפני 20 שנה. כן, רק שהפרדיגמה של שמעון פרס הייתה, אנחנו צריכים לפתור קודם כל את הבעיה עם מול הפלסטינים, דרך גם להביא את ערפאת עם כל המחבלים והנשק לישראל. אני חושב שישראל היום מאוד... והפרדיגמה הזאת השתנתה, כלומר הסכמי השלום לא עוברים דרך הסוגיה הפלסטינית. אני חושב שישראל היום מאוד מודעה לטעויות של אוסלו, ואני חושב שהיום ישראל היא במצב שלא מוכן לחשוב יותר שדווקא ביתרון הבעיה הפלסטינית הוא הולך לפתור את בעיות מזרח התיכון. אלא להפך כנראה, בו שאנחנו יותר ויותר נתרחב דרך אחרים, ואני חושב שזה מעשה מבורך, הסכם השלום שהולך להיחתם בין ישראל לבין בחריין לבין האמריות, כי אני בתור פלסטיני היום מסתכל על ההסכם הזה ממבט כלכלי יותר מאשר מבט פוליטי. הרי ישראל לא הייתה במצב מלחמה עם האמריות ועם הבחריין. כן. אז הדבר אגב, הכלכלי לא הזה... אגב, לא היינו גם במלחמה עם איראן, ובכל זאת אנחנו במלחמה איתם. הקיצוניות האיסלאמית... אבל הטרור האיראני כבר הגיע לתוך הבתים שלנו. כן, כן. הטרור האיראני הגיע לתוך הבתים נכון, שלנו. נכון, נכון. אז יש פה הבדל עצום. עכשיו, אני מאוד מקווה שאנחנו מהפלסטינאים לא נשכח מכל הסגסוק הכלכלי הבא דרך מדינות המפרץ האלה, ואני מאוד מקווה שגם אנחנו הפלסטינאים נתחיל לאט לאט להבין שבאלימות, במאבקים, בהסתה, אין ביתרון לסכסוך שלנו עם הישראל. מה אתה אומר על אלה שאומרים שהרכבת יצאה לדרך, והמנהיגים שלכם שהיו בהלם והקצינו את העמדות שלהם, הם מביאים אסון על העם הפלסטיני שחייב להצטרף לרכבת הזו, במיידי. ההנהגה שלנו כל הזמן היא הייתה תקועה, מאז שהוקם אשף ב-64 עד היום. מי שניסה לדחוף את ההנהגה התקועה הזאת, זה דווקא האירופים. והאירופים כנראה לא הצליחו עם כל ביליוני הדולרים שהם תורמים לרשות הפלסטינית. הרי כל אחד יודע שהיום הפלסטינאים מצבם הרבה יותר נורא והיום מאשר לפני אוסלו. ואני חושב שרוב הפלסטינאים היום מוכנים להילחם על מנת לחזור אחורה ולא להתקדם. עכשיו, האם אנחנו שמענו על הכרזת יום זעם ברשות הפלסטינית? אתה מסתובב, אתה גר ביריחו, גר במסתובב, מזרח ירושלים, אתה רואה את הרחוב, יש זעם או שזה דיבור של מנהיגים? הרחוב הוא שקט לגמרי.
אני חושב שהרשות הפלסטינית מנסה יותר לתפוס טרימפ על כל הסיפור הזה של ההסכם השלום הזה, ואני חושב שיכול להיות שבעוד שעה, שעתיים יתאספו 100, 200, 300 אנשים מאנשי פתח הבריונים, הייתי קורא של פתח, שמקבלים את המזכורות מאבאס, ובזה נגמר הסיפור. מחר זה יום חדש. אוקיי, האם זה יהיה לזה השפעה ארוכת טווח? כלל וכלל לא. לא, האם על העובדה שיש כרגע, זה עובר בשקט, הזעם לא קורה. נכון. האם מאוד. אתה רואה השפעה ארוכת טווח, למשל, מה שיכול לקרות? אולי שפלסטינים אזרחים, כן, יגידו לעצמם, תראו, אפשר לעשות שלום עם מדינת ישראל, אולי אנחנו צריכים לעבור לצד המנצח, ולקבל את הכוח ממדינת ישראל ומהיכולות שלה, וזה גם ישפיע על ההנהגה של הרשות. הפלסטינים הפשוטים 24 שעות אומרים את הדברים האלה, כל קיץ וכל חורף. אומרים שצריך לעשות שלום, אבל אין אוזן קשבת אצל הרשות הפלסטינית. הרי הרשות הפלסטינית בועלת כל הזמן כדי לשמור על המצב הקיים כסטטוס קוו. כן. כי מהסטטוס קוו, מי שמרוויח זה בעצם הרשות הפלסטינית, הנהגת החמאס בעזה, ולא האנשים הפשוטים שמחפשים עבודה 24 שעות. עוד נקודה שבה בעצם גם הרשות הפלסטינית, אבל בתמיכה אירופית, מנסה לשמור על הסטטוס קוו, זה מצב הפליטים הפלסטינים בארצות ערביות. האם אתה רואה איזשהו שינוי פרדיגמה פה, שפתאום אנשים יגידו לעצמם, בואו נהיה אזרחים, אזרחים שווי זכויות במדינות שבהם אנחנו נמצאים, ולא נמשיך לשמר את המצב שלנו? תראי, אין בליט אחד פלסטיני שרוצה להיות אזרח לבנוני. Mm-hmm. הרי לבנון בוערת. מה אני צריך מלבנון? תשלחי אותי לקנדה, תשלחי אותי לאוסטרליה, תשלחי אותי לסטוקהול. מה, את רוצה לתקוע אותי בלבנון? זה בדיוק מה שאנשים לא רוצים, ואנשים פשוט רוצים יותר חופש. Mm-hmm. רוצים יותר חופש. בוא תוציא אותנו מהגבולות האלה, ולא יכבט לי אם מחר יעניקו לי דרכון גרמני למשל. הרי כל הזמן אני אמרתי, לאום זה צדק וזה חופש. וזה לא בדיוק הבית שבו אתה נולד איתה. זה מה שאני מנסה להסביר מעניין. לאנשים כל הזמן. אני רוצה לשאול אותך... אנחנו חייבים, אנחנו כבר נחזור בינתיים, בואו נשמע עוד קצת קולות מהשטח. הנה עודד מנשה. שלום לך, שרה בק. אנחנו כאן בשוק הכרם בתל אביב. הולכים לשאול אחד-אחד, כמה שנספיק? מה דעתם על השלום עם האמירויות ובחרן שכאן קורה בימים אלה? היסטוריה בשידור חי, אנחנו נלך, נעשה פה משאל עם קצר. נשאל, נראה מה העם אומר, מה הוא אומר על השלום הזה. הנה, זה מתחיל, שימי לב. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. מדהים, אבל אם אפשר מדינה שאנחנו מכירים גם... אתה לא מכיר את המדינה, אבו דאבי, דובאי. מישהו שרלוונטי אלינו, אתה יודע, סוריה, לבנון. כמה שיותר שלום וחיבה ואהבה בכולנו. פעם ראשונה שקרה משהו בעולם, שגרם לכל העולם להתאחד למול משהו מאשר בינינו. זאת אומרת, הערבים נגד היהודים, זה נגד זה. זה יביא טוב, זה יביא אור לעם ישראל. לגמרי, ברייק למען ליצור משהו טוב. אני שמח על השלום. כן, שמח על השלום, זה שלום רק בשביל, אתה יודע, שיהיה עברות של כספים בין המדינות. כל הכבוד לביבי. כן. אחי ביבי. גאה בממשלה, אמנם יש דברים שקצת פחות, אבל גאה בממשלה ב-100% בקטע הזה. שמחים מאוד, כן. טוב, אני מודה לך מעומק הלב, תודה רבה. נגיע לדובאי בקרוב. שחלט, טוב, אנחנו כאן, אנחנו שומעים שבגדול אנשים שמחים, יש אווירה היסטורית, יש כאלה שאומרים, חבר'ה, עזבו, אנחנו פה עם קורונה, בסגר, אנחנו בראש. בישראל לא יכולים לחגוג. אומרים, אם היה בתקופה אחרת יותר רגועה, היינו יותר מרגישים את השמחה. בעצם הסיפור של כל מה שקורה עם הקורונה, זה קצת מעיב על ההיסטוריה, עם ההיסטוריה הגדול הזה, אבל בגדול, גם כאן בתל אביב, שמחים, מצדיעים לממשלת ישראל, לטראמפ, לביבי ולכולם, שעשו שלום חשוב. אין דבר נגד השלום הזה, אבל גם רוצים לחזור לארץ, להמשיך, לקדם פה את הדברים, שהחיים, כמה שאפשר, יחזרו למסלולם, וגם יהיה פה שמחה. כאן בארץ ישראל הקטנה. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות.
אז אנחנו במשדר החגיגי כאן בערוץ 20 לרגל חתימת הסכם השלום עם איחוד האמירויות וחתימת הסכם הנורמליזציה עם בחרן בעוד כשעתיים במדשאות הבית הלבן. ליאור חיית, דובר משרד החוץ, האמריקאים עבדו מאוד מאוד קשה כדי להביא את ההישג הזה. ללא ספק, ואני חושב שזה זמן טוב לעצור ולהגיד תודה גם לממשל האמריקאי, לנשיא טראמפ ולשליחים שלו, ללא הלחץ שלהם, ללא העזרה שלהם, ללא יצירת המבנה הנכון, לא היינו יכולים היום לבוא ולחגוג את השלום הזה, ולא סתם אנחנו עושים את האירוע הזה בוושינגטון. האירוע הזה הוא חשוב בוושינגטון כי הוא מסמן את מי שחיבר את מדינות ערב המתונות עם ישראל, מי שיצר את הקבוצה החדשה במזרח התיכון. כן, ודיברנו על שינוי פרדיגמה במזרח התיכון, אבל גם האמריקאים עם החלפת הממשלים עברו שינוי פרדיגמה לחלוטין. קצת להגו לצעירות של קושניר וכולי, אבל אנחנו רואים פה בן אדם שמבין את המפה הרבה יותר טוב מאובמה, למשל, שהתחיל את הקריירה שלו בנאום באוניברסיטה בקהיר. אני חושב שהאמריקאים לאורך שנים מנסים למצוא פתרון למזרח התיכון. אין ספק שהממשל החדש הביא תפיסה חדשה, דווקא מזה שהוא הביא אנשים שלא קשורים לתוך התהליך, שלא כבר נמצאים בתוך התפיסות הישנות, בתוך הקונספציות הישנות, הצליח לפתוח את למצוא את המפתח הנכון, לפתוח את הדלת הזאת, ואני מקווה מאוד שזה התהליך הזה יימשך, כי בסופו של דבר זה לא נמדד, אנחנו לא מסיימים את התהליך שלנו כדיפלומטים, כמי שבנוי על מי שאמון על לבנות את הסכמי השלום הנוספים, רק בהסכמי השלום עם האמירתים והבחרנים. אני חושב שצריך גם לתת קרדיט עצום למנהיגים בשתי המדינות האלה, מדינות קטנות, יחסית מדינות שבחרו בתפקיד הובלה. היום העולם הערבי כולו מסתכל עליהם, בין אם מסתכל עליהם בהמון ביקורת, בכעס. כמו שאנחנו רואים בחלק מהעולם הערבי, אבל הרבה מאוד מנהיגים מסתכלים עליהם ואומרים, בוא נראה מה הצעדים שהם לוקחים, כי אולי אנחנו ניקח את הצעדים האלה עוד יום, יומיים. וכמו שאמר ראש המוסד לפני עלייתו למטוס לוושינגטון, המדינות הבאות כבר בדרך ואנחנו עובדים על זה. אני בטוחה שלא תספר לנו מה קורה עכשיו מתחת. אני יכול לספר לכם שיש עוד מדינות בדרך, ואנחנו מאוד מאוד מקווים שהעולם כולו ייתן את התמיכה המתאימה להסכמי השלום האלה, כדי שמדינות נוספות שעובדות... אבל סעודיה זה עוד רחוק, נכון? אני לא אכנס לשמות. אני חושב שבסופו של דבר, גם את התהליך הזה, לא יכולנו להשיג ללא תמיכה של מדינות נוספות, שהן עדיין נמצאות מתחת לרדאר. כן. מבלי להיות קטנוני, אני חייב להזכיר, פרדיגמת השלום של הנשיא אובמה, שנשענה על המסקנות של ג'ון קרי, קרסה. הנשיא אובמה תמיד בא ואמר... אבל העיקר שהוא הביא הביתה פרס נובל לשלום. זה כשהוא, לפני שהוא נכנס לתפקידו. ברגע שהוא בא ואמר שביטול הסכם הגרעין עם איראן יבודד את ישראל, ותהליך השלום הפלסטיני מותנה לכניסה לשלום עם מדינות המפרץ, בא טראמפ והוכיח ההפך. כן. והוכיח שהתהליך הזה בא וגרר אחריו את מדינות המפרץ, ולדעתי יגרור אחריו את הפלסטינים ואת הירדנים. אוקיי. ויש לי שאלה אליך, אם אפשר. ממש קצר. שאלה אליך קצרה. בשבר המנהיגות הפלסטיני כרגע, נכנסת פה רוח חדשה של מנהיג עבר שנקרא דחלן, שעשה חיל, עשה הרבה כסף במדינות המפרץ. אני שמעתי על מעשיו בסרביה ובמקומות אחרים, בעסקאות ענק. האם אתה חושב שהכניסה של האיחוד האירופי, של האיחוד האמירויות עם ישראל, יעודד את כניסתו של דחלן לרשות הפלסטינית לעשות סדר? אין לי צל של ספק בכך. אני חושב גם שלא רק מדינות המפרץ יתמכו בדחלן, הרי כולנו יודעים שעוד כמה מדינות ערביות, כמו מצרים למשל, סעודיה ערביה למשל, שהן תומכות בו, ואני חושב שזה בעצם ההכנה, תהליך השלום הזה בין ישראל לאמירויות, עלול לשמש כפלטפורם לדחלן, עשוי לשמש לפלטפורם לדחלן לרגל כניסתו בעצם, ולהתחיל בעצם לתפוס את הדברים כאן בשטחים. ברוך ידיד, התגובות באיראן ובטורקיה, אנחנו לא מאוד מופתעים, נעשה את עצמנו מופתעים, מה שנקרא. נדבר על ציר הרשע למעשה, איך הוא מגיב. כמובן שאיראן חוזרת ומאיימת, גם כמו על האמירויות, גם על הבחרינים. החות'ים בתימן, הפרו-איראנים,
בהמשך לדברים שאמר יוסי קופר ועשר קודם, החות'ים אומרים שלמעשה הסכם הנרמול או הסכם השלום מקרבים נוכחות ישראלית במקום, באזור, באמצעות מה שמכונה קואליציית התוקפנות, האמירויות וכו'. קטר, בתקשורת הקטרית בשעות האחרונות, התחייבות של הקטרים שהם לא הולכים להסכם נוסף. לגבי הטורקים, מסביר את הדברים ששמענו קודם מפי אותו פובליציסט, טורקיה מדברת על הבחריינים בתור השוטים שבשירותיה של ישראל, היא כאמור גם אימה באופן משמעותי על האמירויות, עיראק מדברת בשעות האחרונות על בגידה בערבים, אבל אם נסתכל בתוך בחריין, ישנה שם אופוזיציה שיעית, השייח איש הדת האייתולה עיסא קאסם, מפלגת אל-ויפאק הפרו-איראנית, שבלילות האחרונים הוציא מספר הפגנות ואירועים. גם באמירויות התגבשה הקואליציה למאבק בנרמול עם הציונים, היא בערך בת חודש, 30-40 אנשי דת, גם הם מפגינים בשעות האחרונות. כמה דמוקרטיה צריך לומר, יש שם להביע את הדעות צריך האלה? צריך לומר שבעוד שבבחריין השיעים הם 60% מהאוכלוסייה הבחריינית, הרי שבאמירויות המצב קצת שונה, אין ספק שבחריין נתונה הרבה יותר מהאמירויות להשפעה איראנית, 2016, 17, 18, גם באביב הערבי ב-2011, ראינו או מעצרים של אנשי חיזבאללה, ישנו מונח שנקרא חיזבאללה בחריין, ראינו איך הסעודים מסייעים לאמירטים לדכא הפגנות של שיעים שנתמכו על ידי האיראנים שם בצפון למעלה, ובסך הכל אנחנו מבינים שגם לקולות הלא יש נוכחות עכשיו, בטח בזירה הזאת. לגבי מוחמד דחלן, אם תרשה לי להעיר, הוא לא היה שמח לשמוע את מה שאמרת, אבל אנחנו נספר לכם... אני חושבת שכל הרשות הפלסטינית לא ממש שמחים. אבל כבר נספר לכם שמשום שברשות מדברים על דחלן, דיווחנו כאן בשבוע שעבר, ישנו צוות משפטנים שיושב ברמאללה בימים האחרונים, ומתקס עיצה כיצד לשלול את תעודת הזהות של אבו פאדי דחלן, כדי שלא יוכל לחזור בעתיד. עוד נאמר על זה בהמשך. כן, אבל הוא חברים, עדיין הולך חזק. מסיימים. הוא עדיין הולך חזק עם זה. כן. כן. בסמיד, ברוך ידיד, איתן לסרי, ליאור חיית, תודה רבה שהייתם איתנו. אנחנו מסכמים כאן שעתיים של שידור מיוחד. אנחנו מבחינתנו חוגגים. חג. זהו יום חג בעוד שעתיים, שעה. שעה? חמש עכשיו? עוד שעתיים. יחתם על מדשאות הבית הלבן. הסכם היסטורי. עם איחוד האמירויות, הסכם השלום, הסכם נורמליזציה עם בחריין. ללא ספק אנחנו רואים התגשמות של פסוקים שקראנו בדברים וראו כל עמי הארץ, כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אנחנו רואים שינויים שלא חלמנו עליהם, ואם פעם דיברנו על מזרח תיכון חדש וקיבלנו אחר כך אינטיפאדה, הרי שאנחנו רואים עכשיו שאפשר לעשות שלום, כששני הצדדים רוצים בשלום, ובאמת, תודה רבה שהייתם איתנו, מיד אחריי יערה זרת, בהמשך נשדר לכם מוושינגטון, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות.